שלום לצופי הנאמנים, אתם לא רואים אותי, אני רוצה להציג בפניכם את האי רובוט החדש שהגיע למשפחתנו. קוראים לו, אין לו שם, אבל האי רובוט הזה מתפקד ממש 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 כמו האי רובוט של רומבה. ואני עושה כאן פרסומת, אבל זה ממש לא אכפת לי. אם תסתכלו כאן ליד ה... לא הגלגלים, אלא איפה שהדברים האחרים, תסתכלו ותראו שיש שם הצטברות של שערות של כלבים, של הכלב הזה למשל. עכשיו הוא מתמתח, טוב לו. אבל האי רובוט הזה, שאני מפעילה אותו, הוא די, הוא הרבה יותר יעיל מהאי רובוט של רומבה לטעמי. הנה אני רואה כאן שערות, אז אני מכוונת את האי רובוט שלי ואני אוספת את השערות האלה. וכך אנחנו שומרים על ניקיון הבית וזהו, הנה עוד. אתם רואים עוד מצבור שערות כאן. עוד מצבור שערות, והנה האי רובוט, תסתכלו היטב, אוסף את השערות האלה. אם יצא.